בוודאי מתנגדים בהתנגדות חריפה מאוד למדיניותו של הנשיא טראמפ ושל הסגן שלו פיניס. הם בעצם משנים את המדיניות האמריקאית ל במקום בעבר רק תמיכה בישראל, עכשיו תמיכה בימין הישראלי, תמיכה בסיפוח, תמיכה בקביעת עובדות מצד אחד, קביעה בהכרעת הסכסוך במקום פתרון שלו. מצד אחד היה כמובן את אתמול התמונות של אנשי בלד יוצאים החוצה מאוד באמצעות הסדרנים. ומצד שני, המשטרה ממליצה היום להדין לדין את זחאלקה וזועבי, יחד עם בכירים בבלד, בחשד בעבירות קבלה דבר ממירה, זיוף הלבנת הון. ואין לזה שום תוקף להמלצות האלה, צריך לומר, גם אם מדובר בבלד, זה הפקליטות צריכה להחליט אם יוגש כתב אישום, זה כרגע, כן. משפט אחד, עזוב, לא צריך להתנפל עליהם, התנפלו עליהם כמו שהסמניקים מתנפלים על אוהדי כדורגל. שנייה רגע, היו צריכים לתת להם להמשיך את המחאה, לא מה שאתה חושב למה. עכשיו, בעניין כתב האישום, אני רוצה להגיד לך משהו. והקשת המזרחית תצטרף אליי. רוטפים אותם כי הם מזרחים. אם הם היו אשכנזים, לא היו מגישים כתבי אישום. אתה יודע מה? זו גם הייתה התגובה שלהם. ואתה יודע מה? אני גם תומכת בהם. כי בהחלט, בהחלט נראה לי הגיוני שמתוך רדיפה פוליטית פותחים חקירות וממליצים המלצות. אני אומרת, צריך לבדוק את זה באמת. אני איתם. בגלל שממילא מבקר המדינה, לדעתי, רק לפני שבוע פרסם דוחות על אי סדרים בכספים של, נדמה לי, 3 או 4 מפלגות אחרות, כולל יש עתיד, נדמה לי, והבית היהודי, וזה אז איכשהו נראה לי שעניין של איסדרים בכספים של מפלגה זה דבר שלא עובד. אני רוצה לשאול את ידידי פה, את הזליגר, הוא מכיר היטב לדעתי את חבר כנסת יאיר לפיד, שקרא לשלוט את הח"כים בל"ד להשעות עצמם. עכשיו אני שמעתי את לפיד והסכמתי, הוא אמר שראש הממשלה לא צריך להשעות את עצמו ולא צריך להתפטר עד שלא יהיה החלטה של יועמ"ש, אם יהיה החלטה על כתב אישום. קודם כל לדעתי החוק שונה בין חברי כנסת לראש ממשלה קצת. לא, לא קשור, אבל ליצור ראש ממשלה יכול להחלטה של אני חושב שיאיר לפיד נכנס קצת לבור של עצמו מאז פרשת יעקב פרי, הוא מנסה איך שהוא נמצא את הדבר הזה. אבל צריך להגיד מה שארי אמר, ההתנהגות של חברי הכנסת הערבים אתמול הייתה מבזה, ההתנהגות של אנשי משמר הכנסת הייתה מבזה אף יותר. לא מתנפלים על חברי כנסת בשום אופן, בשום פעם, גם מול שם, גם מול סגן נשיא ארצות הברית. איישן, ככה זה כל הזמן, תסתכל ברגע שהיושב ראש מחליט של להוציא החוצה, באים, במלא מקרים, אותי בחיים לא הוציאו, אבל להדיר הוציאו הרבה. למה לא הוציא אותך? כי אני עדינה. לא, פחדו. לא. ממלכתית. ממלכתית. היושב ראש בתקופתי היה רובי, יש מצב שהוא פחד.